הכנה לשינה. הרבש, מאמר 14, 1988. הצורך לאהבת חברים. יש סגולה מיוחדת בדיבוק החברים, היות שהדעות והמחשבות עוברים מאחד לשני על ידי הדבקות שבהם. לכן כל אחד נכלל מהכוחות של השני, ועל ידי זה יש לכל אחד כוח של כל החברה. לכן הגם שכל אדם הוא אחד, אבל יש לו כל הכוחות של החברה.